שני פדופילים, אם אתם צופים בתוכנית עם ילדים, זה הזמן אולי להעביר לערוץ הופ, ערוץ הילדים, משהו כזה, אלא אם כן אתם רוצים שהם ישמעו את השיחה הזאת, וגם בזה אולי יכול להיות ערך מסוים. כן. אז בנס ציונה, בקיבוץ יגור, מסתובבים בשבועות האחרונים הורים מודאגים, שני פדופילים מסוכנים חוזרים לגור בשכנות לנערות בהן הם פגעו. אנחנו אומרים שלום... נערות לא הייתי קורא לי ילדה בת 5. כן, נכון. ילדה בת 5 ובחורה בת 12. אז שין, אנחנו נקרא לך. את הותקפת על ידי רק אולי נגיד, סליחה שנייה, אנחנו פשוט לא יכולים לראות את פניהן, למרות שהן עצמן רוצות שיראו את פניהן, כי החוק להגנה על נפגעי עבירה לא מאפשר לנו לראות אתכן הסליחה. כן, אז את הותקפת על ידי פדופיל, קוראים לו יוסף פלנט, הוא חוזר עכשיו לגור בשכונה שלך. לפני כמה שנים זה היה? זה היה לפני 7 שנים, אני הייתי ממש לפני הבת מצווה שלי, והוא אומנם לא יגור בשכונה שלי בדיוק, אבל נס ציונה זה מקום קטן, אתה יורד מהרחוב, אתה מגיע לקניון, אתה ממשיך, אתה מגיע לקצה העיר כבר. זה במצב כבר של אני גרה במרחק 5 דקות ממנו, והוא נמצא בשכונה שבה החברות הכי טובות שלי נמצאות. בני דודים שלי לומדים בבתי ספר שהוא יגור מולם. וזו לא הייתה הפעם הראשונה שהוא תקף אותך? זו הייתה הפעם הראשונה והיחידה שהוא תקף אותי ספציפית. לא, אבל שהוא תקף ילדות לא. עכשיו זאת הולכת להיות הפעם השביעית שהוא משתחרר מהכלא, ב3 עשורים האחרונים. וזה לא כמו שהוא נכנס פעם אחת, ואוקיי, אפשר להבין, אפשר לסלוח, כי הוא חטא ובאמת חיבת חובה לחברה. אבל עכשיו זה פעם שביעית, אין מאיפה לברוח. את מפחדת מהעובדה שהוא חוזר לגור בשכנותך, שהרי כשהוא יוצא מהכלא הוא צריך לגור איפשהו, בהנחה שהוא אכן צריך לצאת מהכלא, שזה נושא לדיון, לא, שזה נושא לדיון רציני בפני עצמו, האם פדופילים צריכים בכלל להסתובב בקהילה, שאלה טובה. אבל הוא צריך לגור איפשהו, אז יש לו משפחה, יש לו זה... יש לו אישה ו3 ילדים. אני לא מכירה אותם, לא זוכרת אותם יותר מדי מהמשפט, אבל הם עצמם לא חטאו כלום, ואין לי שום טענה כלפיהם, אלא טענה כלפי האבא שלהם וכלפי הבעל של האישה. הוא צריך לגור איפשהו, אין בעיה, אבל שלא יעשה את זה בסביבות הקורבנות שלו. זה לא שאני מפחדת שהוא יתקוף אותי, אבל תחשוב שפתאום הבת שלך רואה את מי שתקף אותה והשאיר לה טראומה, כי זו טראומה שאי אפשר להשתחרר ממנה, גם אם עברת עשרות טיפולים פסיכולוגיים. היא פתאום רואה אותה ברחוב. זה משהו את חיה תחת הטראומה? לא, ממש לא. אולי גם כי המקרה שלך היה יחסית, ברוך השם, יחסית קל, נכון? אפשר להגדיר אותו כקל, אבל לגביו, ספציפית לגבי יוסף, הייתי המקרה הכי צעיר, בת 12 בקושי, וגם הוא תקף אותי כביכול בצורה הכי קשה. ונכון, יצאתי בזול, ואני באמת אומרת תודה לה שזה קרה דווקא לי, כי אולי שזה קרה לבת של שוטר, פתאום... את בת של שוטר? כן, פתאום אמרו שוואו, זה קרה לקולגה שלנו, זה כבר גבול שאי אפשר לעבור. ואז מיהרו לתפוס אותו. כן, אני זוכרת, שמו מחסומים, ובאמת 10 ימים אחר כך, שזה מאוד מהיר, תפסו אותו, הוא אומר שהוא ישתקם, שהוא בטיפול, שהוא לא יפגע יותר. קרא לי סקפטית, אני לא קונה את זה. אני אקרא לך סקפטית. תודה לך סקפטית. לצידך יושבת נון, שהסיפור שלה הרבה יותר קשה, אנחנו מצטערים. ביתך, כשהייתה בת 5, נאנסה ממש על ידי אדם שבא לנקות את השטיחים. 5:30, כן. 5:30. בא לנקות את השטיחים בביתך. איך גילית את זה? היא סיפרה לי אחרי שהוא הלך, היה עוד איזשהו ויכוח קטן על התשלום, אז בסוף נתתי לו מה שהוא רוצה, הייתי מאוד חולה באותו יום. נתתי לו מה שהוא ביקש בתשלום, בצ'ק, התפעלתי מהניקיון, ואז היא אמרה לי, אמא, האיש הזה טיפש, ומפה היא סיפרה לי מה הוא עשה לה, איך הוא כיפף אותה, איך הוא זה. נתנה את כל התיאורים שהיא נתנה, עם קולות של חיות וכו'. היא תיארה את הכל במדויק, אבל ברמת הבנה של גיל 5, שזה טוב, אפשר להגיד שזה טוב. אם ככה היא תפסה את זה. וזהו, ומאז התחלתי סרט שנמשך כמה שנים. חוויה שלא תכננתי שתקרה לי בחיים, ולא האמנתי שאני אעבור אותה אי פעם. זה אפילו לא היה אחת מהחרדות שלי. אין לי בכלל חרדות, אבל בטח שלא בכיוון הזה, ובטח שלא על גיל 5.
זה סרט שהסיבה שאני כל כך חושבת שחשוב נורא לא להפסיק לדבר על זה, זה כי א', אין לאנשים מושג מה זה אומר להיות קורבן של הדבר הזה, זה סרט בלהות, זה תהומות הכאב. עברה לכן שנה של ילדה במצב... יותר משנה, הלוואי וזה היה רק שנה. זה לקח המון זמן, קיבלנו טיפול מצוין, אני חייבת תמיד לציין את זה בשניידר, אבל זה תהומות הכאב. זה מצב של אבל, זה מצב של חוסר רצון לחיות. אתה פשוט, אני והיא ביחד איבדנו את הרצון לחיות, זה אבל. והחוכמה היא באמת בטיפול, להחזיר את השמחת חיים, את הרצון לחיות, לאהוב את החיים. שב השמחת החיים? כן. והוא שב גם כן בימים אלה? כן, הוא יצא מהכלא לפני כמה שנים. לפני כמה שבועות, ממש לא מזמן. הוא ישב בכלא כמספר שנותיה. אני קצת נעלבתי מהעונש, אני גם נעלבתי מסכום הפיצוי שקבעו לי אז, כי אמרתי, אם היו קובעים 0, זה היה פחות מעליב אותי. כמה קבעו לך? סכום סמלי כזה של, לא יודעת, 5,000, סכום סמלי, אני לא זוכרת, זה כל כך בייש אותי. אני גם לא עשיתי תביעה כספית נגדו, כי לא רציתי להתעסק בדבר הזה יותר, ולא רציתי אפילו את הכסף שלו, ולא מזמן היא שאלה אותי, ילדה נורא אינטליגנטית, אמא, הוא לא צריך לפצות אותי באיזושהי צורה, ואמרתי לה, לא, אנחנו לא רוצים את הכסף שלו, אנחנו לא צריכים את זה. אנחנו רוצים רק שלא יפגע בעוד ילדה. ומאז אני נשבעתי שאני אעשה הכל, אבל הכל, כל השנים, כדי שלא תיפגע עוד משפחה ממה ש... אז מה אתן חושבות שאפשר לעשות, שצריך לעשות? הם משתחררים מהכלא. אז אתן באות כאן כדי לספר את הסיפור, ומה אפשר עוד לעשות קדימה? מצד אחד זה בן אדם, אתה לא יכול להגיד לו תגור עכשיו על הירח, אתה בן אדם שכביכול בא מהקהילה וצריך לשוב לקהילה. אבל במקרה שלך זה בן אדם שלא לוקח אחריות, ממני לא נמצא בטיפול נכון. המסוכנות היא ודאית. וידוע שהוא יתקוף שוב. כן, הסיכוי הוא, תראה, הוא עשה את זה כשאני בבית. זה רמת מסוכנות כל כך גבוהה, זה כל כך מטורף. אני הייתי מטרים משם. אני לא שמעתי כי היא לא הוציאה הגה. היא אמרה לי, הייתי כמו אבן ואני מבינה אותה ואין לי מה לשאול בכלל. אני קיבלתי שבר כלי, קיבלתי ילדה מתה, חיה מתה. זאת אומרת, זה שהמבט שהיה לה אז בעיניים זה משהו שאני לא יכולה לשכוח אותו, וזה של בן אדם מת. אני נורא לא רוצה שעוד משפחה תעבור את הדבר הזה, וצריך לתת על זה את הדעת באופן אמיתי, כי עד כמה שאני הייתי מעודכנת בתקופה ההיא שהתעסקתי בזה מאוד אינטנסיבי בעל כוחי, אלפי ילדים נפגעים בשנה, אלפי ילדים מדווח. זאת אומרת, זה מטורף שאנחנו לא מגינים על האוכלוסייה הכי פגיעה שלנו. כשאני הלכתי איתה למשהו שנקרא חדר 4, זה קוד סודי לחדר של הבדיקות הפתולוגיות בבית חולים בחולון, היה תור ענק ביציאה מהחדר שיצאנו, והתור הוא בגובה מטר. ואני זוכרת ששאלתי את האחראית שם, תגידי לי, כל זה מהלילה? אז היא אמרה לי, אני לא יודעת, היו שם איזה 18 ילדים, אני לא יודעת כמה, בתור עמדו. אז היא אמרה לי, כן, אבל לא כל יום זה כל כך הרבה. יש ימים שיש רק 7, 8. זה זעזע אותי, זה הוציא אותי מדעתי. הילדים נאנסים והעולם שותק. זה ממש ככה. אז מה את אומרת עכשיו? משפחתו של האנס שלכן חזר לגור בקיבוץ יגור, יש שם התמרמרות גדולה של בנות של... כן, יש שם קורבנות שלו שהילדות שלהם כבר בגיל שהוא יכול לאנוס. מאסר עולם ללא אפשרות להשתחרר? לא יודעת, אבל איזשהו פתרון אמיתי של הגנה חייב להיות. מצידי איזושהי גלות, שהיא תהיה גלות מסודרת, בדיוק. פשוט צריך לעשות. מצידי שיקרינו להם שם סרטים ושיענו מכל מה שהם אוהבים ליהנות ממנו, חולה ככל שיהיה, רק שזה יהיה סגור, מאובטח ומוגן לילדים שלנו. זה לא יכול להיות שאנשים באמצע הדרך ייפגעו מדבר כל כך קשה, שזה לא גזירת גורל, זה לא מחלה. וזה לא משהו זה פשוט משהו שהחברה חייבת לעשות הכל כדי למנוע. הכאב הוא כל כך גדול שזה בלתי ניתן לתאר, זה לא דבר שאתה יכול להגיד, אוקיי, אז לא נורא, זה יהיה עוד קורבן. כל קורבן זה חורבן הבית.
אני גם חייבת להוסיף אנחנו חייבים אבל לסיים, אז בקצרה, בסדר? שהעורכת דין שלו, למרבה האירוניה, סיפרה לי שיש חוק שנקרא חוק נגד שהעברייני מין יהיו בסביבת הקורבנות שלהם. וזה חוק שלא ידעתי עליו, הייתי בטוחה שהוא קם רק בארצות הברית. ואני אלחם באמת בכל הכלים והאמצעים שיש לי, כדי שלא יהיה לא בסביבתי ולא בסביבה של ילדים אחרים שיכולים להיפגע. שין ונון. תודה רבה. תודה רבה שבאתם אלינו הבוקר. תודה. תודה רבה. וסליחה מכם על הנושא המטריד, אבל הוא צריך באמת להטריד אותנו. הוא מטריד. גם ב7:45 בבוקר, כי זו השעה שלנו. אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות, ולאט לאט אנחנו נתחיל...